היו באותו הדור שני בונים לעולם בניין מסויד ומחויר כבניין המלכים. ולתח ביתו בטיץ וסד בסיד ומשאר מקום אמה על אמה כנגד הפתח בלא סיד. בגמרא בבבא בתרא בדף סמך עמוד ב' מבואר שחרב בית המקדש רבו הפירושין שהיו אומרים שאסור לאכול בשר ואסור לשתות יין לעולם. התפל אליהם רבי יהושע בן לוי, אמר להם מפני מה אין אתם אוכלים בשר ואין אתם שותים יין? אמרו לו בית המקדש היה קיים, היו מקריבים קורבנות על המזבח, היה במזבח אוכל בשר. עכשיו המזבח שמם, המזבח לא אוכל בשר. היו מנסחים יין על גבי המזבח, עכשיו לא מנסחים יין על גבי המזבח. איך אנחנו נאכל בשר ואיך אנחנו נשתה יין? אמר להם כן, הם אומרים ככה, גם תאכלו לחם. הלוא הלחם בא מהסולת, היו מקריבים מנחות על גבי המזבח. עכשיו אי אפשר להקריב מנחות. אמרו לו אתה צודק, אפשר בפירות. אמר להם גם פירות אל תאכלו, 7 תלמידים, הם מביאים מהם ביקורים. אמרו לו אתה צודק, יש פירות אחרים. נאכל פירות אחרים. אמר להם, אל תשתו מים, שהרי מים גם כן הם מנסחים על גבי המזבח, שתקו. אבל לא יכלו לענות, בלי מים אי אפשר להתקיים. אז לכן אמר להם, אלא כך אמרו חכמים, להתאבד יותר מדי, אי אפשר. לא להתאבד בכלל, אי אפשר. אלא אדם עושה דבר קטן. מה עושה? סד את ביתו בסיד, מותר לבנות לו בית. אדם בונה בית יפה. מה היה מן הראוי שיהיה? אם בית המקדש חרב, כולנו נגור בחורבות, כולנו נגור באוהלים. עד שלא יבנה הקדוש ברוך הוא את בית המקדש, וגם אנחנו לא נגור בבית. אם הקדוש ברוך הוא לא נכנס בביתו, איך אדם נכנס בביתו? אלא שאי אפשר לו לאדם. אז לכן עושה דבר מועט, לזכר החורבן. עושה אמה, משאר אמה כנגד הפתח. יש מחלוקת לגבי הטיט, לגבי הסיד, מחלוקת הפוסקים. אבל הזיכרון הוא בדבר מועט. אותו דבר עושה אדם סעודה, כמו שכתב הרמב"ם בהמשך, עושה סעודה, עורך שולחן לעשות סעודה לאורחים, חסר ממנו מעט, מניח מקום פנוי בלא קערה מן הקערות הראויות לתת שם. וכשעושה האישה את תכשיטיה, מניחה תכשיטי כסף, תכשיטי זהב, מניחה מין ממינה התכשיט שהיה ראוי לתת אותו ועכשיו היא לא נותנת אותו. כל זה למה? כדי לזכור את ירושלים, שנאמר אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכים, לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים על שמחתי. בכלל זה גם כן אסור חכמים לנגן בכלי שיר. אדם רוצה לשמוח, אומר יש לי פה כנר, ויש לי פה אחד שיודע טוב על העוד, יש לי פה אחד על הכנון, ויש לי בוא נעשה, נפתח ואיזה חפלה ונשב ונעשה שמחה. אסרו את זה חכמים. אלא אם כן זה שמחה של מצווה. לכבוד חתן וכלה, שמחת בר מצווה, סיום מסכת. אדם עשה שמחה, מותר לו. שרים שירות ותשבחות להשם יתברך, זה מותר. אבל לשיר בר מינן, אלה ששרים שירי העגבים, 2 רעות עשה עמי. גם שרים שירים שהם אסורים מצד המהות שלהם, התוכן שבהם, שירי העגבים, וגם שעוברים על התקנה הזאת של חכמים, שאסור לשיר בכלי שיר, בכלי נגינה, במקום שהוא לא מקום של מצווה. אז אם שרים שירות ותשבחות להשם יתברך, זה כבר חשוב מצווה. אבל אם שרים שירי העגבים, וזה שום מצווה, להפך, יש בזה עבירה. אז לכן אסור להשתתף בדברים כאלה, אסור לשמוע שירה כזאת. זה בכלל הגזרה של החורבן. כל זה כדי שנזכור את החורבן, ונזכור את הסיבה של החורבן. מה הסיבה של החורבן? שנאת חינם. וכל דור שלא נבנה בימיו כאילו החריבו. אז מה צריך לעשות? להרבות אהבת חינם. יש היום בארץ תחנות של רדיו כשרות, והם מדי פעם עושים טרנד מסוים. עושים איזה מין שבוע שכולם עושים פעולה מסוימת. אני חושב להציע רעיון. מה יהיה אם שבוע אחד כל עם ישראל, כל אחד יגיד לחברו בוקר טוב אהבת חינם, צהריים טובים אהבת חינם, אני אוהב אותך חינם בגלל שאתה יהודי, חינם אני אוהב אותך, לא מכיר אותך, אני אוהב אותך חינם. אם כל אחד יגיד כזה דבר לחברו, שבוע ימים לתקן את העוון הזה של שנאת חינם. אם הרדיו עושה מזה טרנד, זה הופך להיות דבר שכולם משתתפים בו, נכון או לא? רק בגלל שהרדיו אמר. אם הרדיו אמר, אז זה כמו הלכה למשה מסיני, כמעט, לא? אז יגידו לכולם, להרבות אהבת חינם. רק יגיד לחברות את המילים האלה, אהבת חינם, אהבת חינם. חינם אני אוהב אותך. ובעזרת השם אולי נזכה שככה באמת תרבה אהבת חינם בישראל, ויתוקן העוון הזה של שנאת חינם, ונזכה כולנו שבא לבית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן.